השבוע בסדר חברתי. משטרת ישראל מפחדת מהקרנה. תמונה של מחמוד עבאס מדבר בטלוויזיה תרבות 2, זה מפריע לתנועה. ולכן... עובדים שעות נוספות? לא בטוח שתתוגמלו על כך. אנחנו צופים שלעובד לא תהיה הרבה בחירה ויכולת המיקוח שלו תהיה נמוכה. נואש מחיפושי עבודה וסילף את גילו. האם כשאני מגיעה למקום עבודה ואני נשאלת, אני צריכה להגיד שאני נשואה או רווקה או לסבית, האם זה משנה לאופי העבודה שאני עושה? לקראת המהלך באום נזכיר, פלסטין היא כבר מדינה. צריך שיהיה שטח מוגדר, צריך שיהיה עם, צריך שתהיה ממשלה ויכולת ליצור קשרים בינלאומיים. נקודה של אור בעונת מסיק אלימה במיוחד. ظل الخمس دلومات الخمس دلومات هاي تقطع الزيتون مبين كله هذا هيو هاي مبين كله مهجوع هاي التين هاي الزيتون كله هذا تقطع סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. מי קובע את סדר היום של בחירות 2013? האם אלו הם הפוליטיקאים או שזו התקשורת? לגיטימי שפוליטיקאי יזמין סקרים לצרכיו הפוליטיים, אך מי ששם את הסקרים בראש מהדורות החדשות, מנתח אותם ומעניק להם משקל סגולי חסר פרופורציה, זו התקשורת. במקום לאתגר את הפוליטיקאים ולדחוף אותם להתבטא בצורה מעמיקה בסוגיות ציבוריות בוערות, מחלים רוב תקופי התקשורת את הזמן הקצר שנותר עד הבחירות בפרסום סקרים היפותטיים. כך, לדוגמה, נושא מרכזי שנדחק מסדר יומה של התקשורת הישראלית הוא הקיפאון המדיני. יש לזכור שמי שהעלה אותו לשיח הציבורי היה, איך לא, מי שממשלת ישראל טוענת לגביו שהוא לא פרטנר. תזכורת למהלך שניסו הפלסטינים לקדם באום בשנה שעברה, נביא בכתבה המרכזית. ובאותו עניין, לאחר שהצהיר אבו מאזן בצורה חד משמעית על רצונו בפתרון שתי המדינות ועל התנגדותו הנחרצת לאלימות, מיהר ראש ממשלת ישראל לגנות את דברי הפיוס והשלום בטענה כי מדובר בשקרים. בתגובה לדברי נתניהו, ארגנה תנועת שלום עכשיו הפגנה מול מצודת זאב בתל אביב. ביבי ביבי תתעורר, אבו מאזן מדבר! ביבי ביבי! לצערנו, מערכת הבחירות הנוכחית כולם מתעלמים מהנושא המדיני, כאילו שאם נתעלם אז זה ייעלם. אבל אנחנו יודעים שבסופו של דבר הנושא הכי חשוב היום למדינת ישראל זה הסיכוי לשלום ולהגיע להסדר ולהפסיק את הכיבוש. ולכן אנחנו כאן כדי להגיד לנתניהו, הנה תראה, מה עוד אתה צריך כדי לדעת שיש פרטנר שאפשר להגיע לשלום ותפסיק לשקר לציבור ולומר אין פרטנר. המפגינים ניסו להקרין על קיר מצודת זאב את הראיון עם אבו מאזן מערוץ 2, אך המשטרה סרבה בכל תוקף. אז היום המשטרה החליטה שזה מפריע לתנועה. תמונה של מחמוד עבאס מדבר בטלוויזיה תרבות 2, כאן ברחוב קינג ג'ורג' בתל אביב, זה מפריע לתנועה. ולכן... לא רק המצב המדיני נדחק, חשש גדול שגם זכויות העובדים של כולנו יוכנסו בקרוב להקפאה. חוק שעות עבודה ומנוחה שאמור לספק הגנה לעובדים אל מול מעסיקיהם נמצא בסכנה. לחץ של ארגוני המעסיקים לשנות את החוק כדי להקטין את גובה התשלומים עבור שעות נוספות הוביל בימים אלו להקמה של ועדה ממשלתית. המצב היום שאנחנו עובדים עם חוק שעות עבודה ומנוחה שנחקק ב-1951, החוק הוא חוק טוב ששומר על מסגרת של עבודה ומשאיר זמן לפנאי ולמשפחה. הוועדה מעוניינת להתאים את חוק שעות עבודה ומנוחה למציאות הכלכלית והחברתית שנהוגה בישראל. זו ההצהרה של משרד התמ"ת. זו מציאות קשה של הפרת זכויות, של העסקה מסביב לשעון, ובעצם התאמה של חקיקה טובה למציאות היא בעייתית מאוד ומסוכנת מאוד לעובדים. ידם הארוכה של המעסיקים אף השפיעה על הרכב הוועדה הממשלתית. רוב החברים בוועדה הזו זה מעסיקים וארגוני מעסיקים, למעט ההסתדרות שכיום מייצגת בעיקר עובדים חזקים. הוועדה סרבה לאפשר לארגוני זכויות עובדים וארגוני זכויות אדם, בין היתר ארגוני הפורום לאכיפת זכויות עובדים, להיות חברים או משקיפים בוועדה.
אנחנו צופים שלעובד לא תהיה הרבה בחירה ויכולת המיקוח שלו תהיה נמוכה, אנחנו גם צופים שזה יהיה פגיעה מאוד משמעותית בנשים שלרוב אחראיות למשפחה בישראל, ושזה ייתן להם עמדה חלשה כמועמדות לעבודה. ועוד בענייני העסקה הוגנת. שרגע קורן למד על בשרו כי סיכוייו להתקבל לעבודה חדשה בגילו נמוכים משמעותית מסיכוייהם של בני הדור הצעיר. בסופו של דבר, ובלית ברירה, הצעיר את גילו בפנייתו למעסיקים פוטנציאליים והתקבל לעבודה. באותו זמן הוא היה בן 57, והוא אומר שהוא לא הבין איך זה יכול לקרות, אבל אף אחד לא חזר אליו, אף אחד. כבר עברו 8 חודשים, הוא היה נואש, הוא אדם שרגיל לעבוד, הוא חושש, הוא העיד על עצמו שהוא עובד מצוין, והוא החליט לעשות מעשה, והוא שינה את הגיל שלו בקורות החיים, הוא הצעיר את הגיל ב10 שנים. תוך כמה ימים הוא זמן לרעיון עבודה וקיבל את העבודה. לאחר למעלה מ3 שנים, בתפקיד איש מחשבים במכללת וינגייט, התגלה הדבר והוא פוטר מעבודתו. קורן פנה לבית הדין לעבודה וטבע את המכללה בטענה שפיתוריו הם אפליה מחמת גיל. שרגה לא לבד. רוב המעסיקים בסקטור הפרטי ובסקטור הציבורי נוטים לגייס עובדים צעירים, בעוד עובדים מבוגרים עתירי ידע וניסיון נדחקים אל מחוץ למעגל התעסוקה. כשאני באה למשרת עורכת דין ואני אומרת יש לי תעודת עורכת דין אבל אין לי באמת ואני מתקבלת לעבודה, זה פרט מהותי. זה שקר שהוא מתחייב מאופיו ומהותו של התפקיד. אבל כשאני באה צבועה לבלונדיני, ואני בעצם יש לי שיער שחור, זה לא פרט כל כך מהותי. האם כל מי שעושה ניתוח פלסטי צובע שיער הוא בגדר שקרן? צריך לשאול למה בכלל הנתון הזה היה רלוונטי לקבלה לעבודה. פסיקת בית הדין בעניינו של שרגה תהווה תקדים לעוד מאות או אלפים שנאלצו לסלף את גילם. אנו נמשיך לעקוב ולעדכן. האם ייתכן שממשלת ישראל והתקשורת המלווה אותה מגיבות ופועלות רק כשמופעל כאן טרור? הניסיונות הפלסטיניים להגיע לעצמאות בדרכים לא אלימות ממשיכים לזכות לבוז מממשלת ישראל ולחוסר עניין מצידה של התקשורת. ניסיון נוסף של אבו מאזן, הפעם עם סיכויי הצלחה גבוהים, צפוי להתקיים בנובמבר. עצרת האום צפויה לאשר את מעמדה של פלסטין כמדינה משקיפה, דבר שישדרג את מעמדה בזירה הבינלאומית. לקראת מועד הבקשה נבקש להזכיר לכל החוששים והמוטרדים את מה שאמרנו כבר לפני שנה. פלסטין היא כבר מדינה. מצעד הניחושים והאיומים הישראלים לתרחישים הגרועים ביותר סביב הבקשה הפלסטינית להצטרף כחברה לאום, כנראה הסיחו את דעתנו מעובדה אחת ברורה. פלסטין היא כבר מדינה. צריכים להתקיים 4 תנאים על מנת שישות בעולם תחשב למדינה, וזה לא, ללא כל קשר לאום או בקשה לאום. צריך 4 תנאים שיתקיימו, צריך שיהיה שטח מוגדר, צריך שיהיה עם, צריך שתהיה ממשלה ויכולת ליצור קשרים בינלאומיים, יחסים בינלאומיים. כבר היום יש לרשות הפלסטינית נציג בעצרת הכללית, שהוא נקרא Permanent Observer, שזה משהו כמו משקיף בלי זכויות הצבעה. יש כבר היום 120 מדינות שמכירות בפלסטין, ויש שם שגרירים של פלסטין, ויש שגרירים שלהם בפלסטין. זה לא, העניין האומי נותן חותמת למצב שהוא במידה רבה קיים כבר בשטח. אם הדבר הזה מגיע למועצת הביטחון, ארצות הברית והנשיא אובמה אמר זאת במפורש, יטילו וטו, ואז זה אפילו לא יכול להגיע לעצרת הכללית, ואז הם לא מקבלים מעמד של חברה. אם פלסטין לא תתקבל כחברה מלאה באום, באיזה מקום זה שם את הפלסטינים? קודם כל זה שם את הפלסטינים במקום אחר. זה עושה מהם מדינה, שאומנם לא חברה באום, אבל הם מדינה. יש מדינות שמדינות לכל דבר, גם בלי חברות באום. למשל, הוותיקן היא מדינה כזו. המשמעות המיידית של זה היא משמעות משפטית. הם יכולים לגשת למוסדות המשפטיים ולהתחיל לתבוע אותנו בצורה שלא תבעו אותנו אף פעם בעבר. ברגע שפלסטין תוכר כמדינה, המשמעות המשפטית היא שהכיבוש הוא לא חוקי. ממדינה שכובשת שטח שהעתיד שלו נמצא במסע ומתן, נמצא במחלוקת, אנחנו נהפוך למדינה שכובשת שטח של מדינה אחרת. וזה דבר לא לגיטימי במשפט הבינלאומי. זה בדיוק המעמד שהיה לעיראק כשהיא כבשה את כווית. מדובר במעמד של 2 מדינות. ואז כל דיני המלחמה הרלוונטיים
משתנים. מדובר כבר בזכות להגנה עצמית לפלסטין, כן? להבדיל מקודם כל אמרנו התקוממות, אמרנו זכות של עם, זכות ההגדרה העצמית של העם הפלסטיני. כאשר מדינת פלסטין תחתום על אמנת רומא ותכפיף את שטחה לבית המשפט הפלילי הבינלאומי, אז לא רק קצינים או חיילים ישראלים שיבצעו הפרות של דיני המלחמה יוכלו להישפט בבית המשפט הפלילי, אלא גם אנשי חמאס שירו טילים על שדרות או על אשקלון. מדובר בפשעי מלחמה, אולי אפילו פשעים נגד האנושות, שבהחלט ניתן יהיה לשפוט את מבצעיהן, במידה והמדינה הפלסטינית לא תעשה זאת בעצמה. ברגע שישראל תחשב ככובשת של שטח של ישות סוברנית אחרת, אז גם כל הפרקטיקות הסביבתיות של ניצול משאבים, כולל שאיבה אינטנסיבית מהאקוויפר לצרכים של ההתיישבות היהודית, הופכים להיות הרבה יותר בעייתיים מאשר היו לפני כן. חברות ישראליות אחראיות על חציבה במחצבות בגדה המערבית, מוציאים משם אוצרות טבע, בעיקר חצץ ואבן, ומעבירים לשוק הבנייה הישראלי. הפעילות הזו היא בלתי חוקית, היא למעשה מהווה ביזה של שטח כבוש. יצירת מדינה חדשה, מדינה פלסטינית, סותמת את הגולל בכלל, ויכוח כלשהו, אם בכלל היה יכול להיות. יש פה מדינה, ואנחנו פשוט בוזזים את הרכוש שלה. באיזה אופן הממשלה הפלסטינית תוכל לפעול, גם אם היא לא תתקבל האום כחברה מלאה? תרצה הממשלה הפלסטינית, תכניס את ישראל יום-יום למשברים דיפלומטיים עם מדינות שהכירו בפלסטין ולא מוכנות לראות את ישראל מתערבת ביחסים שביניהן לבין פלסטין. נניח שמדינת פלסטין החדשה חותמת על אמנה עם מדינה אחרת, נניח סין, אמנת סחר. והשתי המדינות מחליטות על סחר חופשי, פטור ממיסים. עכשיו הסוחר הסיני מביא מוצרים לאשדוד. מדינת ישראל גובה ממנו מע"מ, הוא טוען שהוא פטור ממע"מ, כי הוא סוחר לא עם ישראל, הוא סוחר עם המדינה הפלסטינית. זה כבר חיכוך. יש לנו הפעם ספטמבר 2011 שאין בו מלחמה, אבל יש בו רגע הכרעה מדינית מהמעלה הראשונה. ומה לדעתך היה הצעד הבא של הפלסטינים, במידה והמהלך בו הוא מיכשל? שנה, שנתיים אחרי החלטת האום שיש מדינה פלסטינית, אין להם בפועל מדינה, הם יבואו לעולם ויגידו, הנה, העולם החליט לתת לנו מדינה, ישראל לא רוצה לתת לנו מדינה, לא רוצים יותר מדינה, לא רוצים, הבנו את הרמז, תנו לנו את הזכויות. תנו לנו את הזכויות האישיות שלנו, את הזכויות החברתיות שלנו, אנחנו רוצים להצביע, אנחנו רוצים להיות ישראלים, תנו לנו מה שמגיע לנו. בפני דרישה כזאת, היא עוד הרבה יותר קשה לעמוד. כי במאה ה-21, כשאומרים את זה 5 מיליון איש, שאין להם זכויות בתוך מדינה, אפילו אם זה תחת כיבוש, יהיה קשה מאוד להסביר לעולם למה אתה לא נותן להם את הזכויות שלהם. ובישראל, כמו בישראל, כבר מכינים ארגז כלים להעניש את הפלסטינים על המהלך הצפוי באום. עונת מסיק הזיתים בעיצומה, בעבור משפחת אשתיה מהכפר סלם, מדובר בשנה מרגשת במיוחד. זו הפעם הראשונה מזה 6 שנים שבה יכולים בני המשפחה למסוק את עצי הזית שלהם, שהתאוששו סוף סוף מפעולת השחתה שביצעו בהם מתנחלים. هسه ولا شيء هذاك من مره هيك ولا شيء 2006 قطعوا لي كل الزيتون عندي 20 دلم 15 دلم مروح عن طريق 182 زيتوني فاهم ضل 5 دلمات الخمس دلمات هاي تقطع الزيتون مبين كله هذا هيو هاي مبين كله مجوع هاي التين هاي الزيتون كله هذا تقطع أوازي الأرض كلها هيتها زيتون على الأرض والمناشير كلهم قطعينها المستوطنين وما قدرت أواجي على الأرض هذا لأن كانوني على المستشفى في الأمبولانس בעקבות ההשחתה נרתמו פעילים ישראלים לסייע לנביל בשיקום חלקתו. כאן כל הענפים, אתה יכול לתאר לך, שבאו הנה וניסרו את הענף והשקיבו את הענפים. אם באנו הנה מסרים, ימים שלמים היינו כאן. ואני האמת פעם ראשונה ממש רואה את העצים האלה... עם פירות? עם פירות, כן.
כן, אחרי 6 שנים, מה קרה? נותרו כשבועיים לסוף עונת המסיק, ועוד לא מאוחר להצטרף ולסייע לחקלאים הפלסטינים. כל הפרטים בדף הפייסבוק של קואליציית המסיק, או באתר האינטרנט של ארגון רבנים לזכויות אדם. עד כאן סדר חברתי לפעם זו, נתראה בשבוע הבא.